אהלן חברים, מה נשמע? אנחנו נמצאים פה בחוות אורי, על שם אורי אנסבכר, שם מקום אדמה שנרצחה לא רחוק מכאן, בערך 5 קילומטרים מכאן, סמוך לעין יעל. ויש כאן כמה חבר'ה גיבורים שהגיעו לכאן להקים פה את החווה הזאת, לתפוס פה נקודה אסטרטגית מאוד חשובה שמקשרת בין גוש עציון לירושלים, לא לתת לרשות הפלסטינית לקחת אותה. ומה שאתם רואים פה זה חלק מהפרויקט שלנו שקוראים לו טוב לנטוע בעד ארצנו, פרויקט נטיעות של עצים כל השנה, למשך כל השנה, כל פעם אחת בחודש יוצאים למקום אחר, נקודה אסטרטגית אחרת, ונוטים עצי פרי. כמו שאתם רואים עכשיו, איתן חופר פה אחלה של בור כדי לשים פה את העץ רימון. כל הפרויקט הזה קורה פה בשיתוף פעולה של חבר'ה נהדרים. זה עמית ברק מפרויקט DMU וסם. שמואל. אנחנו ממשיכים פה בנטיות, נכיר לכם פה עוד קצת אנשים, אבל בינתיים תראו פה באמת איזה נוף נהדר, וחווה במיקום שלה היא אסטרטגית בטירוף. יש כאן נקודה שאם אנחנו נאבד אותה, בעצם הרשות הפלסטינית תאגף את כל האזור הזה מימין ומשמאל, וחברו פה רצף טריטוריאלי שאסור לנו, לוותר עליו. כמו שאתם יכולים לראות, יש כאן חבר'ה, יש כאן משפחה עם ילדים שהגיעו להתיישב פה בארץ וממש לעשות פה ציונות שנת 2020-2021. הנה, תראו את ממש את השלב הנטייה, שמים פה את העץ רימון. נכון. אביחי, אז ראית לנו איזה כמה מילים לצופים. טוב, אנחנו כאן בחווה של יורטל. זה בעצם אדמות מדינה בתוך בית ג'רה. שטחים של קק"ל. יורטל מתכתב אותם יפה כבר כמעט שנתיים. יש פה 7 בחורים שגרים איתו. שעוזרים לו בשמירות וגם נראה. בעצם ארגון השומר יש מסייע לו במהלך השנה בשמירות ומזון ודברים שצריך למתנדבים בעיקר. ונותנים גב לחקלאים, זה עיקר התפקיד שלנו פה. צריך לזכור שהחקלאי הזה נותן בסוף שירות לכולנו. ארגי לא יום אחד יגלוש לפה. נכון. זה ממש הגנה אמיתית על היישובים. ואם החקלאי הזה לא יהיה פה, זה יהיה שטח חקלאי מוחלט. ואנחנו כולם מודים לו על המהלך הזה שלו. האמיץ והנועז, שוב פעם, שלא פשוט להיות חקלאי. זה לא כלכלי, זה לא כלכלי. זה מוכר נמצא בשטח 24/7, שבתות, חגים. שומר על ארץ ישראל. והנטיעות האלה הם ערך חשוב. ואנחנו נוטים היום, אבל בעזרת השם, הילדים שלנו והנכדים שלנו יראו את הפירות האלה, בעזרת השם, ייהנו מהם. כל הכבוד, כל הכבוד, אביחי. אז אביחי הוא מהשומר יוס, באמת ארגון שאפשר לומר שמחזיק את כל המצבת כוח אדם שעוזרת לחוואים הבודדים שמחזיקים נקודות אסטרטגיות ביהודה ושומרון. תקשיבו חברים, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, במיוחד זה נשמע חוות וסבבה, אבל כפי שידוע לכם, יהודה ושומרון אין בדיוק משילות, והמנהל האזרחי לא משרת את האינטרסים שלשמו הוא קם. ולשם כך יש פשוט קרוב ל-40 חוות בודדים שמחזיקים בנקודות אסטרטגיות ביהודה ושומרון, שבעצם ההתיישבות שלהם עם המשפחות מונות רצף טריטוריאלי של, של רשות פלסטינית, של כוחות אירופאים שבאים לכאן על מנת לכבוש שטחים. ואתם חייבים לאנשים האלה הרבה, אני אומר אתם חייבים, כי אנחנו כחברה חייבים לאותם אנשים שחיים פה באמת בתנאים מאוד לא, איך אני אגיד את זה בצורה פשוטה, לא הכי מקובלים בעולם הנאור של היום. חיים פה על הסקות של עץ ומים שצריך להביא מעוקב, וזה קשה, זה קשה, זה קשה גם לאנשים, קשה לילדים, לא קל, אבל עדיין הם עושים את זה לטובת ארץ ישראל, הם לא עושים את זה בכלל לא לכסף ולא לשום דבר. הם גדלים פה צאן ובקר, ובאמת החבר'ה האלה הם באמת אידיאליסטים אמיתיים, ואנחנו אוהבים אותם ומחזקים אותם ונותנים להם עצים כדי שיוכלו להמשיך ולנטוע ולהפריח את המקום הזה בעצי פרי. אתם כמובן מוזמנים לתרום לנו לפרויקט שקוראים לו טוב לנטוע בעד ארצנו. אתם יכולים עוד מעט להיכנס ללינק שנשים גם בכותרת וגם כאן.
ולתרום כדי שיהיה לעוד חוות, עוד עצי פרי, שנתפוס עוד מקומות ביהודה ושומרון, ושלא נוותר על השטח הזה. זהו, תהיו חזקים, בעזרת השם נקווה שיהיו בשורות טובות. תודה רבה. אז רגע, הנה מתן פה. תראה, תראה להם את הקטנים. לא, תהפוך. אתם יכולים לראות, אלו כבשים שנולדו ממש עכשיו. אתם יכולים לראות את ה... עיזים. זה עדיין השיליה, יוצאת מהזה, כן? זה השיליה. עדיין הקמה, כן. ממש יפה ונחמד פה, וחברים, מי שרוצה להגיע להתנגד ולתמוך פה... כן, אז אולי תסביר, אתה תן לנו כמה. מה נשמע, חברים? נדחפתי כזה ללייב של יהודה. באנו לפה, כי המון פעמים אנחנו מדברים הרי על תיאוריות, נכון? על הממשלות הזרות, על המעורבות שלהם, על הלובי שהם עושים, על שלום עכשיו, שוברים שתיקה ובצלם, וכל אלה שבכסף האירופאי חותרים תחת מדינת ישראל, לפגוע במדינת ישראל, למעשה לאכול את ההסבות של מדינת ישראל, וכדי שלא נתקיים כאן. זה מה שקורה בסוף. ואחד מהפעילות שאנחנו מתכוונים לעשות בעזרת השם בשנה הקרובה, בשנה האקדמית הקרובה, זה לרתום יותר סטודנטים ויותר אזרחים גם לחוות עצמם, לראות את זה במקרוב וגם לקחת חלק. כלומר, אנחנו יודעים שבשטחי C ובנגב ובגליל, מעורבות של ממשלות זרות, לוקחים לנו את האדמה, אז אנחנו בעזרת השם, המתנדבים שלנו, נקחו גם חלק בשמירה לחוות האלה ולאחוז אותם טיפה יותר. ועכשיו אנחנו פה לא רחוק מאפרת, לא רחוק מירושלים, ובעזרת השם אנחנו נביא לפה גם המון אנשים, וזה ככה כן מתחבר לנו מאוד. אגב, ביום של הפוליטיקה כל כך מתבזת, ואנחנו כל כך מתביישים באמת במה שנפתלי עשה, ובאמת מוכזבים ומקווים שעוד יצא מזה טוב. ובסוף צריך לזכור, אנחנו פה כמו במשפט שלמה, בסוף מה שחשוב זה התינוק. התינוק שיחיה, התינוק זה המדינה הזאת, המדינה הזאת היא בת יומיים יחסית לעם ישראל, צריך לשמור על התינוק הזה, ואם הפוליטיקאים ימשיכו להתבזות, ולפחות אנחנו העם נמשיך בכוח להחזיק את האדמה הזאת, להחזיק את העם הזה, ולהיאבק באירופאים בזמן שאף אחד לא עושה את זה. תודה לטוב, בעזרת השם יהיה טוב, אין לנו גם ברירה אחרת. נכון, כל הכבוד.